הכוח לא נולד. הוא נבנה צעד אחרי צעד, מכה אחרי מכה. פה כל אחד מתחיל מאפס, ועם הזמן מגלה שהוא מסוגל להרבה יותר ממה שחשב. פה לומדים לא רק להילחם, לומדים לעמוד יציב, להסתכל בעיניים ולהאמין בעצמנו. פה לא סתם מזהים, פה משנים את עצמנו יום אחרי יום. פה לא רק מתאמנים, פה הופכים ללוחמים. ממבה סטרייק MMA וקרב מגע, ילדים, נוער, בוגרים. אם היו אומרים לך שבתוך זמן קצר הביטחון שלך ככה יעלה, היית מאמין? כאן זה קורה, מול העיניים, כל יום מחדש. בכל אימון אנחנו בוחנים את הגבולות, ומגלים שהגבולות האמיתיים נמצאים רק בראש שלנו. הילדים והנוער שלנו לומדים משמעת, אחריות וכבוד, והבוגרים מוצאים את המקום לפרוק, להתחזק ולהתמלא באנרגיה. אנחנו מגדלים פה דור שיודע לעמוד מול כל אתגר, עם ראש מורם, לב חזק ומוכנות אמיתית לחיים. כי בחיים אין התראה מוקדמת, וצריך לדעת להגיב, בכל מצב, בכל רגע. ממבה סטרייק. אימון ניסיון בחינם, כי הצעד הראשון הוא הצעד הכי חשוב. אנחנו קהילה, לא רק מועדון. פה כולם תומכים אחד בשני, דוחפים אחד את השני קדימה, ויוצרים חיבור אמיתי. נשים, גברים, ילדים, כל אחד יכול, כל אחת יכולה. אין תירוצים, רק עשייה. אימון אחד פה ואתה מרגיש את זה. האנרגיה, האדרנלין, התחושה שאתה שייך למשהו גדול. אני לא משתמש בדברים שלמדתי לצורך התקפה, אלא אך ורק לצורך הגנה. ממבה סטרייק.